ברוך. השתדלו לשמור על הכללים שנתנו. השם יעזור שבעזרת השם יסלק המחשית, החרב, המגפה, הרעה, הרעה והשבי והביזה מעלינו, מעל כל עמו ישראל. אמן. אנחנו השבת שני ספרי תורה. אחד קוראים, מסיימים ספר. זה עניין גדול. סיים ספר שמות. ויקהל פקודי. וגם המעלה של האחרון, הלו, המעלה, אני מדבר, המעלה של העולה האחרון גדולה מאוד. כך כתבו הפוסקים הראשונים. היום הרבה דברים השתכחו שהיו, חבל. הפוסקים הראשונים כתבו, סגור שם את החלון, הפוסקים כתבו שמחילה, שהאחרון, אחרון אחרון חביב. ולכן זה שמסיים את החומש, יש לו מעלה גדולה, דומה לחתן תורה. מה העניין? והמדרש הביא דן היה מאסף לכל המחנות. דן היה האחרון שהיה נוסע בדגלים 12 שבטים. הראשון היה יהודה, הוא היה מלך. דגל מחנה יהודה לצבאותם. האחרון שלהם היה דן. והגמרא אומרת שדן היה אוסף כל מיני חפצים, אבדות, ואוסף אותם, ואחר כך מחזיר אותם שהיו חונים, היה מחזיר אותם למי שייך זה, למי שייך זה, וכולם היו אחראים, היו. אז המדרש שואל, ולמה לא יהודה? אז אמר לו, יהודה המלך, אז הוא כבר נמצא בראשונה. מה משמע מהמדרש? המדרש אומר, למה לא יהודה? שיהודה היה צריך, שהראשון צריך להיות חשוב. זאת אומרת, אז האחרון כן חשוב. למה לא היהודה? שהוא יהודה האחרון. אלא יהודה כבר תפס מקום שהוא היה הראשון. אז מכאן למדנו שהאחרון יש לו מעלה. לכן, יש בזה מעלה חשובה. גם פרשיות מחוברות. עוד דבר אני אגיד לכם, זה לא דברים שמפורסמים, אבל הפוסקים זה מופיע, וחבל, לא מדברים על זה. למשל, לפי ההלכה, אם השבת יהיה, בעזרת השם, יהיה הרבה שמחות בישראל, יש חתנים, בר מצווה, אבי הבן, וכמה אבות הבנים, כן ירבו בישראל. אז אנחנו מעלים עולים נוספים, נותנים לכל אחד שלושה פסוקים חדשים, כדי, אז איפה מוסיפים? רק בפקודי, בויקהל לא. מה קרה פה? העניין הוא שהרביעי חייב להיות תמיד קבוע. מחבר את שתי הפרשיות. הוא מסיים ויקהל ומתחיל פקודי. תמיד כך. ובכל הפרשיות המחוברות, ככה אנחנו עושים. ולמה? כיוון שמעיקר הדין עולים רק שבעה עולים. כך מביא המגן אברהם. שבעה עולים. אז העולים שבעה, הרוב זה ארבע. אז מה אני אעשה? אם יעלה ארבע בויקהל, ושלוש יעלה בפקודי, אתה כאילו מזלזל בכבוד פקודי. אתה עושה את ויקהל החשוב, ופקודי כאילו פחות חשוב. לכן מה עושים? לוקחים את הרביעי, אז הוא נוס על נוס, כמו שאומרים. חצי שלי, חצי שלך. הוא חצי עלייה יש לו בויקהל, חצי עלייה בפקודי. עכשיו, מה אתה אומר שנוספים? זה נוספים, מוסיפים. אנחנו אלה שבעה עולים עיקרים, נכון? נכון? אז זה הטעם. אבל יש לו מעלה גדולה, כיוון שהוא זוכה לקרוא בשתי פרשיות. אז זה מעלתו גדולה. לכן מעלים אדם חשוב, והשתדל האדם שאם ייתנו לו רביעי, או שהוא יקנה רביעי, זה חשוב מאוד, כדי לחבר שתי פרשיות. מה עדיף, רביעי או משלים עליו? רביעי או משלים, משלים. השנה, הפרשה הזאת זה משלים, כיוון שהוא חותם את החומש. זאת אומרת, בכל מצב שיש... קודם כל, שביעי. אחר כך תיקח את הרביעי. אם לא יעלה בידך, תיקח רביעי. כן, בכל מצב, מה אמרת? מצב שיש שתי פרשיות, עדיף לקחת את המשלים. לא, לא הבנת אותי.
המשלים השבת בגלל שהוא מסיים את החומש. אבל למשל אחרי קדושים, אחרי מות קדושים, מחוברים, אבל זה באמצע החומש. אז שמה באמת הרביעי הוא חשוב. רק בגלל כאן, בגלל שהוא משלים את החומש. סוף בראשית, סוף שמות, סוף ויקרא, סוף במדבר, סוף דברים שזה וזאת וברכה. זה חתן תורה, זה המעלה. אז כך זה, וזה מוסכם על דעת כל הפוסקים, לא שיש חולקים ומתווכחים בהלכות הללו. בכלל חבל מאוד שהיום הרבה הלכות של ספר תורה נשתכחו ונאבדו, וזה דברים שהרב צריך לדעת כעת, הרגע. אני אתן לכם דוגמה, דוגמה הלכתית, יש בזה מסבוכת גדולה של פוסקים, צריך לדעת מה הלכה. דוגמה, עכשיו עלה אדם, עלה לתורה, הזמנו מישהו לעלות לתורה, לא משנה איזו עלייה, בשני וחמישי, בשבת, במנחה, לא משנה, והוא עלה, והוא ברך, ברכו את השם המבורך, ופתאום התחילו לשיר לו, אנשים מבסוטים מהזה, הקורונה הסתלקה, מתו כולם באיראן, אמרתי לך, אז תשאיר את זה בסוד ככה הכל, כן? ואתה יודע שעוד מעט זה, חמינאי וגם הוא נסראללה, כן. אנחנו, זה בטיפול, מה שעשית זה בטיפול. קיצור הדברים. על מה, סודי זה, מה אתה מגלה? עכשיו, איפה אני הייתי? הוא אמר ברכו. והתחלו להשאיר לו. למה? כמו שהוא אמר, חמינאי מת. קיבלו ידיעה, חמינאי מת, חלים לשיר. שירים בפרסית וזה, שלח גואל, אתה מכיר את זה? שלח גואל, בזכות נאמן, יקותי אל. מכיר? זה של הספאונים. וכיצור הדברים, מפה לשם, עכשיו מה הדין? הוא חוזר לזה, יגיד ברוך אתה השם, הוא חוזר, מותר לו לחזור ברכו. לפי ההלכה, יש גמרא ירושלמי מפורש, שהברכו חוזר על הברכה. אז גם אם הוא אמר כבר פעם אחת ברכו, הוא צריך לומר עוד פעם ברכו את השם המבורך, כי זה שייך לברכה עצמה, ברוך אתה השם. והביאו ראייה מתפילת יוצר. תפילת יוצר, אנחנו אומרים ברכו, ואסור להפסיק. מיד אחרי זה אני מתחיל ברוך אתה השם, כברך העולם יוצר אור ברוך חושך. אותו הדבר בערבית, זהר האדם. לפעמים מה קורה? החזן, הוא לא יודע, יש לו כנראה, הוא נוסע על 12 גלגלים. אז הוא עומד להתפלל, הוא לא הספיקו להגיד והוא רחום, לא הספיקו להגיד כלום. ואתה שומע אותו צועק, ברוך את השם המבורך. אני עונה לו, ברוך השם המבורך לעולם ועד, ואני לא אמרתי והוא רחום, תגיד אחר כך. מיד תתחיל ברוך אתה השם. כי הברכות תמיד תזכרו את זה. והרבה לא יודעים את זה, כי לא מדברים על זה. הברכות צמוד לברכה שמיד אחרי זה. כי אני הסכמתי איתו, הוא אמר החזן, בבקשה ברכו את השם המבורך, אני אומר לו ברוך השם המבורך לעולם ועד, ברוך אתה השם וכמובן העולם יוצר אור. כן, זה הדרך. אבל, למשל, מי שנמצא, שלא תבינו אותי לא נכון, למשל, הוא נמצא באמצע אבא יושע, או באמצע אבא יברך דוד, אז הוא, זה משהו אחר, אתה תמשיך, תענה ברכו ותמשיך את הסדר שלך, כי אתה לא חתמת בהשתבח. כל זה שדיברנו, שחתם השתבח. או בערבית, שזה מצוי, שהוא עדיין לא זה. עכשיו, בעלינו לשבח, לא שייך. נכון שצריך, לכתחילה, לסמוך אותו, אבל אין בזה בעיה. עכשיו יש שאלה אחרת, בזה אין מחלוקת. יש שאלה אחרת, בזה יש מחלוקת גדולה, צריך לדעת מה הלכה. אדם שהתחיל לברך, הראה לו החזן, איפה צריך להתחיל. כמו גם כעת, ואתה תצווה, יש שתי מקומות, ואתה תצווה יש. והיה כהל זה אחד, אבל ואתה תצווה יש פעמיים מופיע, ואתה תצווה. הוא הראה לו ואתה תצווה, לא את המקום הנכון. והוא יסתכל פה, ברך. ובא עכשיו לקרוא, מה הוא עושה? הוא לא יודע מה לעשות. צריך לחזור לברך. ומרן כתב מחלוקת. יש אומרים ויש אומרים. יש אומרים שאין צריך לברך.
ויש אומרים שצריך לברך. אז מה הכלל? יש ויש, הלכה כויש, שצריך לברך. משמע שהוא סובר שצריך לברך. אבל הוא, המרן עליו השלום, קדוש היה, הוא כתב, לא ברכתי, נכון? הוא כתב בבית יוסף, הביא שם שתי מקומות בירושלמי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הביא מקום אחד בירושלמי, הימן דנשיא פוגלה. נגיד לקח צנון, נברך עליו. ברך עליו, ברוך אתה השם, מקומך העולם. מה קרה? נבהלתי. יוצר אור. יוצר, סליחה. יאללה, יאללה. רגע, הוא ברך את הברכה של ברכת התורה. אשר בחר בנו מכל העמים. נתנו את תורה. טוב, ברוך אתה, השם נותן התורה. בא לקרוא ואתה צווה. הוא היה חזן, לא, זה לא המקום, תגיד למעלה. שם כתוב בפוגלה, בצנון, בירושלמי, שאם הוא לקח את הצנון, ברך עליו, ונפל מידו. נפל מידו, אז הוא הלך, חיפש אותו, הוא לא דיבר, אבל חיפש אותו, מצא אותו, שטף אותו, ובא לאכול אותו. בא לאכול אותו, שם כתוב, שצריך לברך עוד פעם. אבל יש מי שחילק בין אם מצא אותו או לא מצא אותו. אז מכאן רוצים להביא ראייה, הפוסקים שאומרים צריך לברך מכאן. הנה, פוגלה, גם כאן, הוא פתח את הספר תורה, על דעת לקרוא פה. בסוף התברר בכלל, זה טעות, או יותר, עוד יותר. הוא מביא מעשה, למשל בחנוכה וראש חודש. הוא יוצא ראש חודש וחנוכה כל שנה. שבת, לפעמים כן, לפעמים לא. אז שבת ויוצא ראש חודש וחנוכה. זה פתח, במקום לפתוח את הספר תורה של ראש חודש, וצריך לקרוא בראש חודש שלושה עולים. הוא מה עשה? פתח את של חנוכה. וברך על זה. בא להגיד ביום השישי, ביום החמישי, צעקו לו, הלו, ראש חודש. סגר את הספר תורה, מעשה היה כזה, כך מביא השיעור, הכנסת הגדולה. ופתח ספר תורה שני, והתחיל, עכשיו יברך או לא יברך? וכאן זה מחלוקת. עוד פעם. זה המחלוקת גם כן של מרן, שמרן הביא. אז מערכה לקראת מערכה. יש שתי טעמים. טעם אחד שהוא שהה באמצע. כמו הפוגלה, כמו שאמרנו עם הצנון שנפל לו. נפל לו הצנון. אז הוא שעה באמצע. כיוון שהוא שעה באמצע, אז זה הפסק. לכן אני אומר לו שצריך לברך. טעם שני, אם הוא לא היה מוצא אותו, יכול להיות שהוא לא היה מוצא אותו. הוא צריך לקחת אחר, ולא ידע אותו על אחר. ידע אותו רק על זה. אז הוא צריך לברך עוד פעם. באה הקבוצה, הפוסקים השניים, יש מלא אגודה של פוסקים, הרדב"ז זה למשל. אומר, מה אתה מדבר? אומר, לא נכון בכלל. אומר, סליחה, זה לא דומה לפוגלה. פוגלה, שהוא בא לאכול, עכשיו אני בא לאכול פרי, נגיד, הביאו לי איזה פרי, אני אוכל תפוז. אני לא אוכל שתי תפוזים. אדם רגיל, מתכוון לאכול תפוז אחד. נפל לו התפוז, אז הוא איבד את הברכה. עכשיו, שהם מביאים לו תפוז אחר, על זה אני לא חשבתי. כיוון שלא היה דעתי מראש, אז אני צריך לברך על התפוז הזה. אבל כאן, בספרי תורה, זה לא כך. למה? שני ספרי תורה מונחים לפניו. אני צריך לקרוא את זה. והוא אומר, מה נפקא מינה? ככה רדב"ז כותב. אמר לי, אחרם עלי אתם. אני צריך לקרוא כעת גם בספר תורה הזה, גם בספר תורה הזה. אגב בעצמך, אם חס ושלום היה פסול לספר תורה, ואי אפשר לקרוא. מה יעשה? אז הוא אומר, לכן, לא צריך לברך. מה עם הטעם השני שאמרנו? אז טעם ראשון היה הפסק. כאן, אז הוא אומר, זה לא נקרא הפסק, כי הוא לא דיבר באמצע. והראיה, שאם יצא ספר תורה פסול, והוא קרא בו, או אפילו לא קרא בו, והורדנו, והבאנו אחר במקומו. לא ברכים עליו. כי ברגע שהוא ברך, הוא ברך על הקריאה. אני צריך לקרוא השבת ויקהל פקודי. מה אכפת לי באיזה ספר תורה שאני אקרא? יש כמה ספרי תורה בארון,
על כולם אני יוצא ידי חובה. לכן לא תהיה כאן בעיה. רגע, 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 תן לי לסיים את זה. תן לי לסיים את ההלכה. כי אתה עובר לנושא אחר. עכשיו, מה עושים? האמת שמרן השאיר את זה בצורה כזאת, ויש מחלוקת בין הפוסקים, מה מתכוון מרן? תדעו שבסוף ההלכה היא שלא מברך. ורוב הפוסקים כתבו שאנחנו נוקטים כיוון ספק ברכות להקל, וכיוון ששני הספרי תורה היו לפנינו, וגם אם לא היה שני ספרי תורה, רק ספר תורה אחד, וקרה המקרה הזה, הם צריכים להביא ספר תורה אחר, מכיוון שיש פה, הוא התכוון על הקריאה, הרעיון של הרדב"ז, הרעיון השני, שהוא התכוון על הקריאה, זה לא על אכילה, אז יש לי את העוגה הזאת ולא העוגה הזאת. מה שנגיד הביאו לפניו 10 מיני עוגיות, הרבה פעמים מביאים לסיום כל מיני היום, פינוקים, תפנוקים, רוצים לפנק אותך. אז אני בוחר איזה עוגה מסוימת שהיא טובה בשבילי, השאר אני לא רוצה. קרמים ואני יודע מה, שוקולדים, או, זה הוא לא אוהב. הוא אוהב יותר טבעי, עם פירות, עם דובדבן, עם אגוזים, אז את זה כן ואת ההם לא. אבל כאן, מה אכפת לך? אתה מברך על את הספר תורה הזה, את חשקת בו? לא. אנחנו צריכים השבת לקרוא את הפרשה א', ואני אקרא א'. עכשיו אני אגיע לשאלה שלך. אתה שואל כעת, הוא קרא רק שתי פסוקים. ברך ראשון לאחרון. ברך זה בעיה. ברך זה בעיה, לא יצא ידי חובה. אז מה הוא עושה כעת? עכשיו השאלה, הוא מברך שוב? לא. להלכה הוא לא מברך. לדוגמה, היה לנו את זה בסוף השנה שעברה, כלי שנה וקלותיה. וגם השנה הזאת היא רצון תתהפך לטובה. אז התפללנו תחל שנה וברכותיה ותראה השם מרחם. אז זה צריך, מה היה? היה ניצבים וילך. אז היו נפרדות. ביום שבת במנחה קראו וילך. וילך הבעיה שם שהשני בדיוק אחרי 9 פסוקים, סוף פרשה. אז הרבה זה מבלבל את החזנים שקוראים בשני וחמישי וכן בשבת. הם קוראים 9 פסוקים ומפסיק לו ב3 פסוקים והוא מברך ולא יצאנו ידי חובה. כי התקנה בגמרא 10 פסוקים. לא יפחות מ10 פסוקים, משנה מפורשת. שלא יפחות מ10 פסוקים. לכן במקרה כזה אשר כזה שהוא כבר ברך, אנחנו אומרים לו תחזור ותקרא עוד 3 פסוקים נוספים מהפרשה הבאה. בלי ברכה, לא צריך לברך. הוא הדין גם כן, לדוגמה, תדעו, היה פעם מעשה, היה בירושלים. תלמיד חכם אחד, הוא היה איש חכם. והוא היה קורא בתורה, בית הכנסת. קרא בתורה, ודילג באיזה מילה. דילג באיזה מילה. ולא שם לב, ואף אחד לא שם לב מבית הכנסת. אשתו באה איתו והייתה בעזרת נשים. והיא שמה לב, והיא שמה לב שזה, והתביישה לצעוק משם ולקרוא ולהעיר. איך שסיימו את התפילה, הוא ראה אותה בעלינו לשבח, עומדת בכניסה. אמר לו, תשמע, קראו לו רב מרדכי, מרדכי, אתה לא קראת את המילה, תפסה את החומש, אמר לו, את הפסוק הזה לא קראת. אז מיד קרא לכל האנשים, פתח את הספר תורה, וקרא בפני 10 3 פסוקים. והפסוק הזה ביניהם. אבל צריך לדעת איפה להפסיק, לא להפסיק לפני סוף פרשה או בתחילת פרשה. קרא להם 3 פסוקים מחדש, וככה הלכה. שאם באמת מי שדילג איזה פסוק, הרמב״ם כותב אפילו עוד אחת. תדעו, נורא חמור. דוגמה, ויש עוד בעיה למשל. יש לנו כלל על, אם כבר אני מדבר, אז בואו קצת נרחיב את העניין. כיוון שזה לא הלכות שתמיד שמים לב. ולא הרבה בקיאים בהם. דוגמה, ידוע, אם החזן טעה, מה מחזירים אותו, מה לא מחזירים אותו. על טעמים אנחנו מחזירים, לא מחזירים אותו. על נקודות, גם כן לא מחזירים. בחיסר אפילו עוד אחת, יש מדרש מפורש, אפילו קרא לאהרון, הרון, הרבה פעמים הוא בולע את האלף. אהרון, קודם להגיד אהרון, הרון, בלע את המילה. אתה לא ראית, יש אנשים חזנים, אני פעם צעקתי, עשו לי בלגן.
הוא מברך, ברוך אתה אדוני השם, אויב עמו ישראל. צור. מלך אויב צדוקו ומשפוט. אני לא עניתי אמן. היו שם, הייתי עוד בחור. אמר, מה אתה עושה? אמרתי, לא, אסור לענות אמן. אויב עמו ישראל. הוא אמר אויב. הם אומרים, הם וב חולם, אז עושים אוי. תעשה אוי, שיהיה אוי. מה אני אעשה לו? הוא רוצה אוי. אבל תגיד אוי הב? כבר צריך להדגיש. הגרמנים, למשל יקים, אוי הב עמו ישראל. הוא אומר, אז הוא מדגיש. תראה, למשל יש משפחת בירנבום. זה מצוי אצל כל העדות אצלם. אז יש, החסידים אומרים ברינבום. הגרמני לא יסכים. פרנקפורט, וואו וואו. ברינבום. יש שם א' ו', אז הוא עושה בום. כמה אוויר הוא נושם שם. כן, אווירה דרת ישראל מחכים. אז צריך להיזהר, אז כשהוא ממהר, עושה איזה. עכשיו ראיתי, אליה רבה כותב את ההלכה הזאת. ססתי ושמחתי. אליה רבה כותב, שיזהר לא יאמר מלך אויב צדקה ומשפט, אומר, וגם אני פעם אחת ראיתי, שמעתי, חזן אמר, ולא עניתי עליו, אמן. בכלל זה הדרך. בר מנן. לכן צריך להיזהר. אז עכשיו מה, למשל, דוגמה, יש, כן, דקדוק של דגש, רפא, אנחנו לא מקפידים, אבל, יש אבל אחד גדול, וואי, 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 וזה קשה מאוד, פה זה קשה. אם ישתנה המשמעות, מחזירים אותו. לא ישתנה המשמעות, לא מחזירים אותו. בין בטעמים, בין בנקודות, בין בהגיעה, בכל. תן דוגמה. למשל, היה לנו פרשת בו. אנחנו נקרא את זה עכשיו, גם כן נקרא את זה בפסח וגם בפרשת החודש. החודש הזה לכם, ראש חודשים וכו' וכו'. אחרי זה אומר, וכל בכור בהמה, תרחה, מעריך סוף פסוק. תדעו, החזנים הקוראים בתורה, רובם לא מבדילים בין מעריך תרחה, סוף פסוק, ועוד תרחה, הוא עושה הכל אותו דבר. תרחה, מעריך סוף פסוק, וזה הבדל גדול, הוא הופך עולמות עם זה. הנה, למשל, את אשר יישא את שמו לשווא, את אשר יישא את שמו לשווא, אז הוא הפך את הסדר. לא, הוא צריך להגיד, את אשר יישא את שמו לשווא, זכור את יום השבת לקדשו, הוא אמר, זכור את זכור את יום השבת לקדשו, אז השבת מקדש. אני צריך לקדש, לא השבת, וכן זה הדרך. כאלה תמצא לאלפים ולרבבות, וכן וכל בכור בהמה, והיה אחד עלה ואמר, וכל בכור בהמה, אמרתי לו, וגם הוא בהמה, הוא עשה את כל הבכורות בהמות. שמה זה מפורש בהלכה, מחזירים אותו. למה? זה משתנה. מה היה? בבית המקדש, שמה במצרים, זה שהוא יקה, כל בכור בהמה, אבל הוא אומר, וכל בכור בהמה. עכשיו, יש לנו עוד, זה דוגמה בטעמים, שמשתנה המשמעות. והוא עדין, כמו שהבאתי לכם כעת סימן, דוגמאות, וכאלה יש רבות. אחרי זה יש הפוסקים מביאים, מי הביא? הרדב"ז עליו השלום. יש לו שאלה, גם כן נשאל את השאלה הזאת, הוא הרבה עסק בנושאים האלה. איזה תשובה, משהו הביא שם, דברים בלי סוף. המסקנה של הרדב"ז, מה מחזירים או לא מחזירים, דוגמה, אתן לכם עוד דבר. תדעו שיש לנו במקור, שתי שיטות, וזה המחלוקת. יש מחלוקת בין הפוסקים, מאיפה היא באה? משם זה בא. היה לנו בהיסטוריה, אם נלך 1,000 שנה אחורה, היו שני אנשים גדולים, שהיו בקיאים בניקוד, בטעמים ובכל זה. ולמה? כיוון שבספר תורה לא עושים לא ניקוד ולא טעמים. אבל הם היה להם ספרים שלהם,
גבילים, כמו של ספר תורה. אבל לא קוראים בזה בציבור. שם יש כל הטעמים וכל הזה, דגש, רפא, מעמיד, הכל. כמו שראיתם פעם צילומים של כתר ארם צורה? כתר ארם צורה. לא ראית את התנך הזה? יש היום, יש אותו, יש צילומים שלו. לא, אין אותו שלם, אבל יש צילומים שלו. אז זה כתר ארם צורה. היה בזמנם, היה שני כתבי יד עתיקים של התנך. האחד נקרא של בן נפתלי. אפילו אנחנו לא יודעים מי זה היה. השני היה נקרא בן אשר. הרמב״ם, עליו השלום, כתב בהלכות, זה נס גדול שהיה לנו את הרמב״ם, תדעו. אם לא היה לנו אותו, לא היינו יודעים היום כלום, בין ימיננו לשמאלנו. הוא עליו השלום, בספר היד החזקה, כתב הלכות ספר תורה, ובפרק יוד הביא רשימה של 20 דברים הפוסלים את הספר תורה. אם פרשה סתומה עשה אותה פתוחה, פתוחה שעשה סתומה, או לא עשה פרשה פתוחה, או לא עשה פרשה סתומה, ספר תורה פסול. וכן על זה הדרך, ועוד ועוד ועוד. והביא גם דוגמאות של מילים, תיבות. מתי התיבה היא נפסלת, מתי לא נפסלת. והוא עשה לנו את הסדר. והוא כותב שם, מדע, שראיתי הרבה ספרי תורה. קראתי הרבה ספרי תורה. והיו משובשים. ואני טרחתי, ככה הוא כותב, והייתי במצרים. שם במצרים, הייתה תקופה של הרמב״ם היה קרוב למיליון איש. ולשם הגיעו המון ספרי תורה עתיקים, כל מיני סופרים שהיו בקיאים. אפילו ספר תורה של עזרא הסופר היה שם. יש עליו מעשה נורא, שפעם מישהו גנב אותו, ואחר כך הלך בים, נתן כסף לשמש, היה שם בית הכנסת עתיק באלכסנדריה, הם קוראים אותה סקנדריה. אלכסנדריה, שם היה בית כנסת עתיק מאוד, שם התפלל עזרא הסופר. ועזרא הסופר כתב להם ספר תורה, והיה שם קיר למעלה גבוה, בפנים היה ארון מאבן, ושם היה נעול, עליו מנעול, ונמצא שם ספר תורה של עזרא הסופר. היו מוצאים אותו כל שמחת תורה, וקוראים בו. יום אחד בא איזה אחד רשע, ושילם הרבה כסף לשמש, ולקח את הספר תורה הזה, גנב אותו, השאיר רק את התיק. ועטף את הספר תורה בכל מיני תליתות, נסע בים, והנה הים בא להטביע אותו. והיה איזה רעש גדול, והוא צעק וכו' וכו', בסוף הוא טבע, הוא טבע, הוא מת בסוף. אבל הספר תורה ניצל, בסוף לא יודע לאן הגיע, הגיע לאיזה שודדים אחרים, עד שבסוף החזירו אותו, בסוף הוא לא היה באותו מקום, לא משנה. אז זה סיפור עתיק יומין. יש גם סיפור עתיק יומין, העזרא הסופר כתב כמה ספרי תורה. ובכל ארץ שהיה הולך, רואה קהילות יהודיות, הוא היה לפני 200 וכמה, 2000 וכמה שנים, בזמן מרדכי היהודי. הוא ראה את מרדכי, הוא היה ראש מאנשי כנסת הגדולה. הוא שחיבר לנו את שדר התפילה. עם הנביאים, חגי, זכריה ומלאכי. עזרא הסופר. ומרדכי היהודי, בלשן. אז הוא עזרא הסופר עליו שלום, מפה לשם היה, זה מחלה תעבור לכאן, כי כן, יותר, כן, יותר בטוח, גם ככה גם, אז בקיצור עזרא הסופר, הוא עליו השלום, כתב כמה ספרי תורה. היה פעם מעשה גם כן, שהיה איזה איש אחד, היה בספרד, זה מביא המעשה רבי יוסף חיים, בספרד, הוא כתב ספר תורה לאיזה מישהו, ונשאר, וזה עבר בירושה מאחד לשני. נפטר האבא הזה, והשאיר שני בנים. והיה לו הרבה רכוש, וגם את הספר תורה של עזרא הסופר. בא אחד הבנים, אמר לאח שלו, תשמע, אני לא צריך מה שאבא השאיר, בתים, כך, שדות, קרמים, זיתים, מה שאתה רוצה, הכל בשבילך. תוותר לי רק על הספר תורה, תחתום לי. אבל לא בסדר. נהיה מזה רעש גדול בעיר.
ירושה ענקית. הוא ויתר על כל הירושה, והוא הציע, לא ש... וויתר על הכל. אמרו, אה? זה ירושה ענקית, טוב זה. והיה אחד רשע, אמר, הוא יטפל בעניין הזה. יטפל בה בלילה, היה פרשת משפטים. ועבדתם את אדומה אלוהיכם, וברך לחמיך ואת ממך, והסירותי מחלה מקרבך. הוא הלך, הוציא את הספר תורה מהארון בליל שבת. הוא ידע, כולם ישנים, ואף אחד לא מסתובב, ולא כלום. הוא ישב על השולחן, ליד השולחן, שם את הספר תורה, גרד את העין, והחזיר את הספר תורה למקום. אלה באו בשבת לקרוא בתורה, פותחים ואלה משפטים קוראים. ונגעו לעלייה של ועבדתם, זה בא לספר תורה, הלך ראה, חסר על אור עין. די, זה לא ספר תורה של עזרא הסופר. די. נפל במקום והתעלף. העירו אותו, טיפלו בו ואני יודע מה, ולקחו אותו לביתו, נהיה חולה, לא יכל לא לאכול, לא לקדש, לא כלום. והיה כל הזמן רועד. כן, קיבל איזה אירוע, השם ישמור, והיה שוכב במיטה. ולא ידעו מה לעשות. נהיה לילה, מוצאי שבת, באו לבקר אותו, רופאים, באו זה, לא יודעים מה לעשות איתו. בסוף, בא איזה רופא, אמר, נתן לו לפחות שירדם. איזה שם מרדמה, נתן לו, ישן. ישן, והנה הוא קם, שמח. מה קרה? אומר, ראיתי עזרא הסופר בחלום. בא אליי עזרא הסופר. אמר, למה אתה דואג? אל תפחד. הספר תורה שלי שלם. אני באתי הלילה לבית הכנסת, ואני כתבתי את האות עין. והספר תורה הרי הוא כשר. ולאות וסימן, האיש הזה, העין שלו, נמצאת על השולחן במקום שהוא עקר אות עין מהספר תורה. הלכו וראו שכך היה. והיה לאות ולמופת. זה מביא המעשה רבי יוסף חיים. מתחם אותו בקצרה. אז עכשיו היה ספר תורה שבן אשר, הוא מסודר, כותב הרמב״ם, שהוא מדויק ועל פי ההלכה. תכף נבאר מה זה על פי ההלכה. אז זה הסדר. אחר כך, ספר תורה שבן נפתלי, משהו אחר. הרמב״ם זה לא היה, לא היה לו אצלו, והרמב״ם מעיד שהוא ראה הרבה ספרי תורה, והוא אמר שהם הרבה פסולים. שכתבו מדעתם, הסופרים, עשו כל מיני חידושים. עכשיו, מה קרה? מה העניין? תראו, בואו אני אגיד לכם. יש הרבה פעמים במדרשים, כל מיני מדרשים על פסוקים. לדוגמה, אני פעם אספר לכם פה את הפסוק. פרשת סוף במדבר. שמה, ויאמר השם אל משה, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת עמו אחר אש. ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי, מסיחון מלך חשבון. אל תירא אותו. אומר הזוהר, אותו איתו כתיב. אותו בבב, לא בבב, סליחה. אותו בבב, אותו כתיב. משה רבנו פחד שעוק מלך הבשן מהול, יש לו אות וב. מי שמהול, אז יש לו אות וב. יש לו אות וב, אז אומר לו, אל תפחד, אל תראה אותו, זה לא לשם שמיים, זה לחינם, יש הזוהר שם מעריך. אומר לו, אל תפחד ואתה. ואנחנו מסתכלים, ספר תורה שלנו, אין שם וב. אז מה עשה בן נפתלי, לפי הזוהר הזה, כתב אותו עם וב, כמו ש... כן, עם וב. ויש פעמיים אותו. והזוהר עושה שם דרשה גם. מה? היה גרסה לרבי שמעון בר יוחאי, אצלו, היה לו גרסה כזאת ודרשה כזאת. וכן זה גם הראשי עליו השלום, בהרבה מקומות, אתה רואה שהוא דורש איזה פסוק, ואצלם בספר תורה זה לא כך. אז בן נפתלי עשה לפי הדרשות במדרשים. ברדבז אומר, רגע, לא נכון, לפי הספר תורה של הרמב״ם, של בן אשר, היה להם העתקות של בן אשר, זה היה, הספר העיקרי היה בחלב. בחלב שם היה כתר ארם צובה,
ואז פעם באו הפורעים המחשמה בתשח, כשהקימו פה את המדינה, אז הסורים הרי נלחמו בנו, והם אויבים אכזרים מאוד. אז הם הלכו, שרפו שם את בית הכנסת, ונשרף כמה עמודים מהספר תורה הזה. אז היהודים מהר לקחו את זה, גניבו, והחביאו את זה. אחר כך עלה, היה שיהיה בריא, הרב זעפרני, הוא נמצא בירושלים. הוא גר בבית וגן. זקן, הוא כבר, השם שלח לו רפואה שלמה. רב יצחק זעפרני. הנכד שלו, חתני. אז הוא הבריח את זה מחוץ לארץ, בתוך מכונת כביסה. והביאו את זה בדרך לא דרך, ובאו לכאן, נתנו את זה, מסכנים לא ידעו, אמרו שיהיה ביד המדינה, כאילו הוא נתן את זה לבן צבי, זה שהיה 10 שקל. אז הוא, זה נמצא אצלו, והם אומרים היום שהם לא יודעים איפה זה, כן יודעים, לא יודעים, ויש איפה, עד היום כל החוקרים, איפה נמצא כתר, זה נקרא כתר ארם צובה, זה פירושו ספר תורה של בן אשר. עכשיו מה העניין? הרדב"ז אומר שהוא יום אחד, תראה כמה היה קנאים, הוא היה תמיד חכם עצום, וגם והיה עשוי ללא חת. לכן תראה, הרבה בבני דורו היו, אנחנו לא זוכרים אותם, לא ידוע לנו על שמם, נשתכח שמם, והוא עד היום בפי כל הפוסקים. בדיוק. מה עשה? הוא כותב, עזרתי כגבר חלצי, ואפילו שהזהירו אותי, הזהירו אותו איזה אנשים מגיעים, אמרו לו, תיזהר, אל תיגע בספרי תורה, יש פה במצרים בתי כנסת גדולים, והיה כבר אחד שעשה כן, ולא עלינו, לא עברה שנה, ואיבד את מאור עיניו. אומר, אבל אני לא חשתי, כמו שכל כוונתי לשם שמיים, שיהיה ספרי תורה מדויקים. אומר, ועברתי בכל המקומות שהם הגיעו, מה שהם מחכו, אני תיקנתי חזרה. עכשיו, מה למשל הוא תיקן? הוא מביא שם רשימה שאולי, אם היה פה הרדב"ז, חלק ד', הייתי אומר לכם, סימן קוף א', וואי, וואי, וואי. מביא שם רשימה של אולי איזה 20 מקומות. לדוגמה, יש בגמרא, יש דרשה, מי שלמד מסכת סוכה, אז יודע, בסקת או בסוכות. פעם כתוב, עם וו, פעם כתוב בליווה, והגמרא לפי זה דורשת כמה דפנות צריך להיות לסוכה. אז יש נפקא מינה, ואם הגמרא אומרת את זה, זאת אומרת שכך צריך לכתוב. אז באמת, אנחנו הולכים, הספר תורה שבן אשר הולך לפי זה. וכן, לפעמים יש לנו, יש דרשה, אם כתוב המצריים או המצרים, יש על זה דרשה, אבל נפקא מינה בהלכה, אין. מה ההבדל אם תכתוב המצריים או המצרים? אינוח. אבל יש מקומות שיש הבדל. למשל, יש פסוק. שין, אנחנו לא מצאנו שין דגושה, אבל יש לפעמים. יש פסוק. ונשים עד נופח אשר עד מדבה. מה זה ונשים? אז ראשי שם מסביר, ונשים מלשון אשמה. האשמנו אותם, והאשמנו, במקום להגיד והאשמנו, הפסוק אמר ונשים. אז אם הוא יגיד ונשים, זה נשים. מה אתה רוצה מהנשים? אבל אתה אומר ונשים, לפי פירוש ראשי, זה פירושו שהאשמנו אותם. אז זה אמת, כך צריך הקורא לקרוא, ואם הוא קרא ונשים, אנחנו נחזיר אותו. לא יצאנו את החובה, אפילו שהכתיבה זה אותו דבר. אותו הדבר, למשל, יש לנו פסוק בפרשת וירא, אברהם אבינו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, נכון? על סדום. אז מה הוא אומר לו? השופט כל הארץ לא יעשה משפט. אז זה לשון שאלה. השופט כל הארץ לא יעשה משפט, אז איך צריכו לקרוא את השופט? השופט, שין דגושה. אבל אם יגיד השופט, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, אז מי שישמע מה יבין, שמי ששופט כל הארץ לא צריך לעשות משפט. אבל אתה אומר השופט, זאת אומרת המשפט של הארץ, לא יכול להיות משפט מעוות, אלא צריך להיות משפט צדק. אז תאר לך בהיגוי שלו, כאן כן מחזירים אותו. אנחנו חוזרים עוד פעם עכשיו, לא לעניין הכתיבה, לעניין הקריאה. ו-
וכן אז זה הדרך. סליחה? לא, דגש, שין דגושה, רק כתבו הפוסקים, ששם הוא צריך להדגיש את השין, השופט כל הארץ, הקורא צריך להוציא את זה חזק, השופט כל הארץ, אבל להגיד השופט כל הארץ, כאילו סתם שופט, זה הבדל. עכשיו, יש גם הרבה דברים שהם דרשה, לא, כעת ברח לי מהראש, יש בזוהר כמה דברים של דרשות, שיצא כמו עתירה אותו ועוד, שזה המסקנה, שים למה כותב הרדב"ז בסוף, משהו, פלא פלאים. אומר, תדע, זה הכלל, שכל מקום שהמדרש, או הזוהר, או זה, דרשו איזה דרשה, ולפי זה תיארו לנו איזה תיאור היסטורי, פה אנחנו לא משנים את הכתב. אנחנו ממשיכים במסורת שיש לנו, לפי ספר תורה של בן אשר, לפי מה שכתב הרמב״ם. אבל במקום שהגמרא דנה, כמו הוא בן אין לו עיין עליו, הוא בן אין לו, אז שם הגמרא דרשה עיין עליו. אז יש דרשה מהפסוק הוא בן אין לו, שם צריך באמת להיות כתוב לא בוו. ולא שיהיה כתוב אחרת, וכן על זה הדרך, יש שם עוד איזה, מה זה היה, נו, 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 תן לי לזכור, איי, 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 האבונות הרבים, שזה מילה שאני זוכר אותה, על הלשון, מם סופית בסוף, לא זוכר, אז היא, אם היא כתובה כך או כתובה כך, אז זה יש נפקא מינה בהלכה, כהלכה, כבגמרא, או גם כן למשל במציאה, נראה אם אני אזכור את הפסוק, שם איך כתוב, לא תוכל, השב תשיבנו לא, איך הגמרא אמרה, מכל מקום, נו, ומה כתוב אחרי זה? השב, העבדה בידו, לא, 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 אז לא כתוב שם עם וב, הגמרא דרשה לפי לא, שאתה תבחן אותו, למה אמר לא? בטח לא, אז למי אני אחזיר? אם העבדה לא מצאתי אותה, ובא מישהו, אז נותן לי סימנים, אני מחזיר לו, נכון? אז השבתי, למה התורה אומרת לא? השבתי שיב. מספיק, השבתי שיב. אז הגמרא דרשה, תבדוק אותו אם הוא רמאי או לא רמאי. אתה צריך לעשות, במציאה שם, גמרא מפלפלת, שכחתי בדיוק את כל הפסוק, אבל לא משנה. אז גמרא מפלפלת, אז יש נפקא מינה לדינה. כמו שהגמרא מפלפלת, אז כאן באמת אנחנו, אם יהיה כתוב אחרת, אז ספר תורה אחר מוצאים. כי צריך להיות כתוב כמו שהגמרא דרשה. אז בקיצור, המסקנה, צריך להיות זה שמחליט, בקי וחכם. לא על כל דרשה שיש, אתה צריך להוציא ספר תורה אחר, אלא רק דרשה שיש בגמרא ויש בזה נפקא מינה להלכה. אז זה מה שיצא לנו עד כאן לגבי ספר תורה. עכשיו, לגבי ברכה שאמר, אפשר להגיד ברוך שם. סליחה, מה, מה? ברכת תורה שאמר. הראש כתב, תקשיב. הראש כתב, הראש היה עמוד ההוראה, כתב שכל הברכות שאדם ברך על הספר תורה, ואפילו שנמצא אחר כך פסול, למפרע זה לא ברכות לבטלה. לכן לא נאמר לו שאתה חלילה נכשלת ברכה לבטלה, כן, שכשהוא קרא היה הספר תורה בסדר. עכשיו, ואפילו ספר תורה, רק מה, רבי חיים פלאצ'י כתב שכדאי שהאדם, לפחות הפסוק הראשון שבא לקרוא הקורא בתורה, מסתכל שזה בסדר, כדי שלפחות פסוק אחד הוא יקרא בקשרות, שיהיה לך תחילה. אפילו שלך תחילה, הרי אמרנו, אם הוא ברך, וראינו שזה פסול, מיד אנחנו מביאים אחר ולא צריך לברך פעם שנייה. למה? זה לא דומה לפירות או לעוגות או לדברים שהוא על זה ברך ועל זה כיוון ועל אחר הוא לא כיוון, אלא הוא התכוון על הקריאה עצמה, זה הסברה של הרדב"ז. ולכן כך פוסקים להלכה. לכן מאוד חשוב לדעת
את הכללים האלה, כי אחרת אנחנו יכולים להיעבד מי יודע מה ומי. רק שתי פסוקים, ואין בחר אחרונה. שתי הברכות האלה לבטלה, הוא לא... לא, זה לא לבטלה. אין לו עלייה בכלל. הוא יכול לתקן את זה. הוא יכול לתקן. הוא יכול לתקן שאני אקרא לו כעת עוד פעם שלושה פסוקים. בלי ברכה. בלי ברכה, כן. כן, הברכה לא מעכבת. כן, יכול לתקן. אין בעיה. עכשיו נחזור לפר... אז השבת קוראים פרשת החודש. למה? חודש ניסן זה ראש החודשים. לא סתם ראש חודשים. רבותינו אומרים שכל החודשים של השנה, עד שנה הבאה, תלכה עד סוף אדר הבא, תלויים בחודש ניסן. והכל תלוי בשבת זו. הכל תלוי בראש חודש, והראש חודש תלוי בשבת זו. זאת אומרת, השבת הזאת, צריך להתפלל כהוגן, להתפלל, אז אפילו שיש לנו בעיות כעת עם, עם מה שיש, אבל ישתדל האדם בית הכנסת להתפלל, מה גם שהרבה מתפללים לא באים, יש כאלה מסכנים מבוגרים וכדומה שאסור להם, אז זה משהו אחר, אז זה, אנחנו צריכים להשלים את מה שהם מחסירים, אז עלינו מוטל הכתפיים לעשות יותר ויותר, להשתדל להתפלל בעד עם ישראל, וגם שבעזרת השם ייפסק, המגפה הזאת ייפסק, וגם הכלכלה תחזור אל מקומה, תהיה כמו שצריך. אז זה הסדר של זה. עכשיו, רק דבר אחד, זה, ואנחנו נשלים את זה. אז החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כאן לא עולה קטן, צריך שיהיה מבר מצווה והלאה, ועד רבה יעלו אדם גדול, כי זה הרביעי מארבע ספרי תורה, שאנחנו ארבע שבתות, זה האחרון שבהם. שקלים, זכור, פרה, החודש. זה עניין גדול מאוד. עכשיו, יש לנו ויקל פקודה. למה התורה חזרה שוב? עוד פעם, אלכוהול, על המנורה, על ה... אמנם יש דברים שלא כתובים למעלה, לדוגמה, תראו, יש דבר פלא, שבתוך הפרשה שלנו, יש שם עניין שרבנו ארי כתב לומר את הפסוקים האלה נגד מגפה. בפירוש רבנו ארי כותב. שם כתוב, יעשו את כל המלאכה, כל חכם לב ועושה המלאכה, שניים קירובים וכו' וכו'. מקבילות הלולאות, היה עשיריות עיזים. כן, מה כתוב עוד, איפה אני? כן, הנה, תראה, שישי, שזה שלישי במחוברים, זה למעשה שלישי. והיה עשה את המנורה, זהב טהור, מקשה, עשה את המנורה עריכה וקנה. גביעי הכפתורי הפרחיה ממנה היו. כאן זה... לכתחילה צריך להדגיש ריחה וקנה. פה בזוהר כתוב על זה שכל אות שיש לה מפיק ה זה בהי הראשונה של שם הוויה. ואילו אות שהיא לא מפיק ה זה בהי האחרונה. אז אם הוא הפך, הוא הפך את העולמות. זה א'. ב', הזוהר אומר שכל אות שיש לה דגש, יש שם דין, ועל ידי הדגש, אני עוצר את הדין. אז כתוב ירחה וקנה, אנחנו אומרים ירחה וקנה. אז אני עוצר את הדין. בפרט עכשיו שאנחנו צריכים הרבה סיוע מלמעלה. אבל אם הוא עשה איפה שאין, הוא עשה כן, הוא לקח מידת הרחמים ועשה אותה דין. אז כן צריך להיזהר. אשים לב עליו, שיעשה את זה כהוגן, בפרט השבתות האלה. עכשיו, זה פה, הקטע הזה, רבנו ארי כתב, את ויעש את המנורה זהב טהור, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, עד כיכר זהב טהור עשה אותה, ואת כל כליה, זה טוב לומר אותו בחצות לילה, נגד המגפה. של הלילה, 10:50, חצות. תגיד פתאום הקטורת, לבד אפילו. ותגיד אחר כך את הקטע הזה. מפסוק י' זין עד פסוק כף ה'. זה הפרשה של המנורה. בויקהל, ויעש את המנורה זהב טהור. תזכור, חפש איפה כתוב ויעש את המנורה זהב טהור. זה שישי של ויקהל. את, את קריאת השישי עד את כל כליה. מספיק. תגיד את זה, זה נגד המגפה.
כך הביא רבנו ארי. פסוק י"ז, עד פסוק כ"ה. תזכור, פרק ל"ז, פסוק י"ז, תזכור, ל"ז, י"ז, עד כ"ה. תגיד את זה הלילה, אחרי 10:50, זה מועיל נגד מגפה. יגידו את זה אנשים, ילדים, אין בעיה. הרבה נשים שואלות, מה ההבדל בין הנשים לבין הגברים? אין הבדל. הגמרא אומרת, גברי באי חיה, נשי לבאי חיה, ודאי. זה אדם ישתדל. סליחה? לא רק בלילה, תגידו זה גם ביום. אבל אחרי חצות לילה זה חשוב מאוד. כן. עכשיו, עוד דבר, רבותיי, למה התורה באמת חזרה על כל זה? אלא צריך לדעת דבר אחד, שהאדם צריך לחשוב את עצמו, כך כתב רבנו ארי, מרכבה לשכינה. מה הפירוש? אני צריך לדעת שהאיברים שלי, לא רק הנשמה, הגוף כולל, מתחיל מהראש, ששם נמצא הגולגולת, זה הכתר, אחר כך יש לי את חוכמה, בינה, שתי המוחים האלה, כאן הדעת, זה הקשר של התפילין, אחר כך יש לי את הכתפיים, ועדין גם נשים, גברים, היינו אך. ידיים, הזרועות, זה חסד, זה גבורה, ימין לך, אדוני נהדרי בכוח, ימין לך, אדוני נתרעץ אויב, וכן זה הדרך, הגוף, הלב, הצלעות, הכל, כולל ברית קודש וכולל הרגליים, הכל. זה יהיה מרכבה לשכינה. לכן תראו בשבת, ערב שבת, מצווה להתרחץ, צריך עוד שבת. צריך מים חמים. והזוהר אומר, על זה שהוא רוחץ את גופו, הגוף שלו מתקדש. תראו מה זה. יש בהלכה שמי שלא יכול ביום שישי, מאיזו סיבה, למשל חייל הולך לצבא, או אדם שהוא מצונן, ואם יתרחץ ביום שישי, אז הוא יוצא אחר כך בית הכנסת, יכול להצטנן. אז הוא שואל, אם יכול בליל שישי? להלכה כן. כך כתבנו בשיבת ציון, כן. יכול בליל שישי, זה נקרא לכבוד שבת. יכול לעשות כן, זה לילה. או לפעמים, פעם היה, ולמה אני אומר את זה גם? פעם אני זוכר, היה לפני 60 שנה, היה פה מצב לא הכי טוב. לא היה מצוי אמבטיות בבית, בוילר לא היה חשמלי. אז מה היו עושים? היו עושים עצים, קרשים, והיו מחממים את הדוד, תארו לכם מה זה. היה לכל בית היה ערובה, והיו שמים קרשים, שורפים אותם, והמים מתחממים, ואז כולם מתרחצים. ויש כאלה שלא היה להם. מתי היה? הערה של שבת. זה לגבי, מה שאתה אומר לי, הערה, זה לגבי המקווה. אבל לגבי רחיצה לאו דווקא. אז עכשיו, היו, למשל, היה משפחה אחת, אני זוכר. מורבי הלך לבקר אותם, בליל שישי זה היה, זוכר את זה כמו עכשיו. והם היו משפחה איזה 15-16 ילדים. וכולם היו נכנסים שם בחצר להתרחץ. ואיפה הם מתרחצים? היה, לכל בית היה פיילה, להבדיל, כמו השולחן הזה, עגול, ויושב הבן אדם בפנים, ויש לו דלי של מים, שופך עליו, ורוחץ סבון. סבון איפה היה? היה סבון כביסה. ולוקחים אותו כזה מרובע, אתה זוכר אותו? מכיר? חותכים אותו עם סכין. יש שחותכים אותו לרבעים, יש כל מיני. ורוחץ את זה, וזה רוחץ הכי טוב את הגוף. זה מנקה את האור, מוציא לך את כל הזוהמה. וליפה היו מתרחצים, ואז אחד אחרי השני, בלילה, משך שעתיים, כולם גמרו את הרחיצה. עכשיו, אלה שלא היה, לנו לא היה אמבטיה, אז היה פרימוס, האמא עליה שלום, הייתה נופחת הפרימוס, אתה ראית פעם פרימוס? יש היום באנטיקה, אז זה היה פרימוס, והיה לו פומפה כזה, עושים לו בום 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 בום, והוא בוער, לפעמים ברמינן היה מתפוצץ, ברמינן היה צריך להיזהר, ויש לו שם חור, היה לו איזה סיכה שהיו מנקים את החור, אתה זוכר את זה? היה לך, עזוב את זה. הוא, לא, הוא פרעת באיראן, שהוא עושה עניינים גדולים. טוב, טוב,
לשתוק. חמורה מה? אני אומר לך לשתוק. מה, אני מדבר אליך, אתה לא שומע? שים האזנה. מה אתה רוצה ממנו? נו, הלאה. מה אתה, נהיית פה סדרן? צריך מדהים, לא שמדהים. שלא בוא משטרה עכשיו, זהו. אז בקיצור, מתרחצים, והיו, זהו, ואחרי זה, אז אחר כך, ביום שישי, צריך להכין, הפעם היה, יום שישי, אתה יודע מה היה? מהצהריים, כל הבית מצוחצח, כולם לבושים לכבוד שבת, עושים רק את הגרעינים, ואת הבוטנים, וזה לשבת, ויושבים, לומדים תורה עד הערב. ככה היה. היום בעוונות הרבים, וואו, אתה רואה, מה אתה רואה היום? ביי ביי. אתה רואה מכוניות נוסעות, וברגע האחרון, דבר שכונות חרדיות, מה אתה רואה? שקיעה, דקה לשקיעה. הוא מגיע עם הרכב, ובא עם הזה, אני לא יודע איך הוא סוגר את האוטו, איפה קבלת שבת, איפה זה, השם רחם. בואי קלה, כבר באמצע הלילה, הוא אומר, בואי קלה. אז בקיצור, יש פה בעניין, צריך להבין, שבית המקדש, בזה אני אעשה את זה קצר, בית המקדש וגם המשכן היו מחולקים לשלושה חלקים, שימו לב. היה הרי משה רבנו בפרשת פקודי, שם מובא כל הסדר, איך סידרו, איך הוא סידר את המשכן. אז הוא כותב שם שהוא עשה בהתחלה קודש קודשים. בקודש הקודשים שם היה, הנה, ושמת שם את ארון העדות, וסקלת על הארון את הפרוכת. זה היה הכי גבוה. ושם, בבית המקדש, בית קודש הקודשים, לא היה נכנס רק כהן גדול ביום הכיפורים. המהרש"א כותב במסכת יומא, היום הכי קדוש בשנה, זה יום הכיפורים. האיש הכי קדוש בעם ישראל, זה הכהן הגדול, כי הוא שומר את עצמו מכל טומאה. והמקום הכי קדוש בכל כדור הארץ, בית קודש הקודשים. הזוהר שואל, מה קורה היום שקודש קודשים נמצא אצל הגויים? אומר, אל תפחד. הם לא יכולים להינע כלום מהקדושה, והחווה הקדושה עוברת ומתנוצצת אצלנו בבתי הכנסת שלנו. בפרט כאן בארץ ישראל. תראה מה זה. לכן אנחנו צריכים לכוון מול בית קודש הקודשים, וזה נמצא פה בלב. לכן לא צריך לפחד. זה אומר, אל תפחד, הם לא לוקחים את השפע. הם נמצאים שם, הם לא רואים את זה ולא יזכו לראות את זה. לכן תראה, עיניהם מסומות, תראה כל השנים שזה היה בידם, גם עכשיו זה בידם. מחשמו זה, אני לא רוצה להזכיר, לא משנה, עוד פעם. נתן להם מה שנתן להם. והם בידם הכל, והם לא רואים שום דבר מה יש בפנים. ארון הברית, המנורה, הכל למטה, למטה. כל מה שעשה משה רבנו, וגמרא בסוטה, דף ח' מפורשת. מי שנחרב בית המקדש, מי שהוקם בית המקדש, שנבנה בית המקדש. אז נגנז, אוהל מועד, כרסיו, כרשיו, ברחיו, עמודיו ועדניו, וכל הכלים של משה רבנו, איפה? תחת מחילות של אחד. שלוש קומות מתחת לאדמה. זהו. אז בקיצור, אני פעם לקחו אותי, זה המנהלה שם, המנהלת הכותל, לפני איזה 20 שנה. ירדנו שם, הגענו רק עד הקומה, הגענו למסדרון השלישי למטה, אמר לי, די, אי אפשר להמשיך, כי מפה אנחנו נאבד לגמרי. היה פעם אחד שהלך ולא חזר. אז אין מה לעשות, אי אפשר, רצינו להגיע לעוד מקומות מתחת לזה, ויש מנהרות בלי סוף בפנים, משהו פלא פלאים. כי שלמה המלך הכל בנה בחוכמה עצומה, בפרט שהפסוק אומר, טבעו בארץ שעריה, זאת אומרת הכל ירד למטה, אז יש למטה, בעזרת השם הנה עוד מעט, הכל מתגלה, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות סוף. הנה, תראה, בכל העולם. מה הוא עשה? מגפה אחת קטנה שלח. עכשיו אני גם הבנתי, בליל שבת ישבתי ללמוד, ואתה אומר, עכשיו אני מבין. כל מכה הייתה של 250 מכות.
אתה יודע איך הוא עשוי? הוא כדור, אני ראיתי אותו בזה, במסך של, של בית הרפואה. ככה, ויש לו קוצים קוצים מסביבו. אז הוא אמר לי, המדען, אומר לי הרופא, אם אתה רואה את הקוצים האלה, מה זה? אומר, זה הווירוס הזה, הוא בא, הוא אין לו חיים משלו. הוא חייב לחיות מבן אדם. אז הוא בא, מגיע לגוף של הבן אדם בנגיעה. הוא נכנס חוץ מכם בתוך האור, והוא מחפש וריד. ואז הוא מגיע לווריד, עם הקוצים שלו, הוא דוקר את הווריד ונבלע בפנים. ואז הוא עושה שם שמות. לפעמים הוא מגיע ללב, השם הצילנו, הוא הורג את הבן אדם. ורבנו ארי כותב, זה ממש אותם מילים, תפתח שער הכוונות, בדרוש של פתאום הקטורת, שם שהוא כתב, הוא אומר פתאום הקטורת על המגפה, אומר שים לב שבשום דבר לא אמר ידבק, רק שבא לשם את המגפה. ידבק השם בו, לא רוצה להגיד חס ושלום לשון נוכח, ידבק השם בו, ידבק, אומר כי זה מדבק. והתקנה, אמירת הקטורת. ככה חופר שרבנו ארי. בשתי מילים אני אומר לכם. ועוד יש עריכות. מה כתב על זה מעבר יבוק? אומר, אמירת הקטורת מצילה ממכישופים, ממחלות, מיצר הרע, מגיהנם, ממוות, מכל מיני חולאים, מכל מיני מגפות. כל דבר רע שבעולם, אין כמו אמירת הקטורת שמבטלת את זה. וזה לא צריך פחד. אדם אומר קטורת, בעזרת השם רגוע, אבל צריך להיזהר, לא לגוע בידיים, לא לגוע בכל מיני משטעים, כל מיני דברים, ולרחוץ ידיים עם סבון כל הזמן. אנשים מחפשים את הג'ל הזה. מה הג'ל הזה? דברים בטלים. תיקח סבון, אמא, מים, סבון, ירחץ את הידיים, טוב טוב, עד הזה, את כל האצבעות, אחד אחד, וינקה אותם, וינגב, צריך לנגב. וגם מגבות, רבותיי, לא להשתמש מגבות בד. אלא אם כן משפחה, זוג, הם משתמשים באותו מגבת, זה משהו אחר. אבל אם יש עוד אנשים ואורחים, מגבות נייר או בנייר, נייר טישו. או לא לנגב. אחרי מציון עליו השלום, בזמנו לא היה מצוי הרבה טישו. היה רוחץ את הידיים עם אלכוהול לפני הברית, כדי שיהיה סטרילי. ואחר כך היה משאיר את הידיים, לא היה מנגב אותם. היה משאיר אותם ככה באוויר, היו באים לחוץ את הידיים, אומר אחר כך, אחר כך. אחרי הברית, בסדר. למה נוגע בתינוק, שלא חלילה יהיה זיהום, חס ושלום. אתה לא יכול לדעת מה עושה, כי זה דברים שהשם מרחם. אז לכן, זה אחד הדברים. אז עכשיו אני חוזר. בית קודש הקודשים זה כנגד הראש. שים לב מה יש לנו בראש. בפנים יש ארון. מה זה הארון? זה הראש עצמו. יש בפנים את לוחות הברית, זה המוח של האדם. המוח של האדם דומה לאגוז. איך האגוז הולך? בדיוק עיגולים, שני עיגולים. זה שני לוחות הברית. אז מה שעושים לנו היום, לוחות הברית מרובעות, מחילה מכבודם, מחילה אלף מחילות, טעות, טעות, טעות. מפורש בזוהר, בפרשת יתרו, שהלוחות, שואל הזוהר, איפה יש למעלה אבנים? אין בשמיים אבנים. אז הוא אומר, זה ירד טיפות של, כמין טיפות של מים, שתי טיפות מים, וירדו לפה ונקרשו, ונגלדו, כמו גלידה, ולמעלה נהיה עגול, ולמטה ישר. אז זה הלוחות. אז הוא אומר, הגויים מציירים את זה, הם גנבו את זה מאיתנו, מה אתה רוצה? מה אתה... זה, הם גנבו את זה מאיתנו. אז בקיצור זהו. אז אם כן, מפה, מכאן למדנו, לכן המוח הוא עגול. וזה אומר, עליו השלום, הכלי הקר, וגם תפתח מלבים, אומר אותם הדברים. ואיך נעלם מעיניהם הדבר הזה, אני לא יודע. אז הוא אומר, המוח הוא מוח אחד, רק הוא יש לו אונה ימנית, אונה שמאלית. אגוז אותו דבר. תיקח אגוז, תראה, יש לו אונה ימנית, אונה שמאלית. אבל היה לו טבעות. הטבעות, הוא אומר, זה שני אוזניים ושני עיניים. כלומר, איך אני יכול ללמוד תורה ולהבין אותה?
אני צריך או לעיין, לקרוא בספר, אני רואה בעיניים, או באוזניים אני שומע. ולכן התורה מזהירה, בטבעות הארון יהיו עבדים, לא יסור ממנו. אחר כך יש את ההיכל. בהיכל מה היה? היה שם שלוש כלים. היה בצפון שולחן, נכון? שולחן בצפון, מנורה הייתה בדרום, ומזבח היה באמצע, במרכז. אומר, זה בדיוק החזה של האדם. השולחן היה בצפון, זה השולחן, זה כנגד הצלעות שיש לנו, ולכן השולחן היה שש סניפים, שש. אומר, תסתכל על הידיים, אותו דבר יש לך. ספור, אומר, תראה, יש פה חמש אצבעות, נכון? חמש וחמש. אז איפה השישי? זה הקרקעית של השולחן. זה הכתפיים עצמם. עכשיו החמש, שים לב, הם בדיוק אותו דבר, ומה יש שם? היה כמין סניפים שהיה שם עליהם את הכיכרות, להם פנים. כמה היה להם פנים? 12 כיכרות, שישה מכאן, שישה מכאן. אז זה היה, והיה סניפים שהיה, זה שתי זרועות שלנו, זה כנגד הזרועות של השולחן. אחר כך היה שם גם המזבח, זה הלב. לכן לב טהור ביראה לאלוהים, רוח נכון, חדש בקרבי. צריך לסבוח את הלב שחשה מחשבות אבן ולטהר אותו לעבודת השם. אחר כך מה היה שם גם? היה את המנורה. המנורה הטהורה שהייתה אומר זה הריאות של האדם. ריאות, הגמרא אומרת, ריאות לשון ראייה. הריאות שהן צלולות, אז אדם רואה טוב. ובזוהר מובא עוד יותר. בזוהר מובא, במרכבה למעלה יש אריה. שואל הזוהר, מה זה האריה? אומר, אריה, תהפוך את המילה, יהיה ראייה. לכן אומר, אם תסתכל על העיניים של האריה, תראה כמה הוא חכם. הוא מסתכל בחוכמה עצומה. אני פעם ראיתי, כעת הילדים היו קטנים, הלכנו לספארי לראות זה. היה שם, אז אתה רואה את הלוויה והגורים של האריות מתקוטטים. רבים, האריה יושב ואתה רואה אותו כמו מלך, ככה מסתכל, וכמו מורה שרואה ילדים מתפרעים, מסתכל ומתעצבן. אתה רואה שהוא מתעצבן. סוף אמרתי, לנהג, תעצור, אני רוצה לראות מה קורה פה. היה עומד להיות פה משהו. פתאום הוא צועק על הלוויה, עושה לה ככה, עם העיניים, מזיז את הראש. אז היא בהתחלה לא הגיבה, היא לא רוצה. עוד פעם, בסוף מאיים עליה. אתה רואה שהוא מאיים. פתאום היא קמה והפרידה ביניהם. ואז הוא נרגע. אז אתה רואה איך יש לו חוכמה, חוכמה שלא בראייה. אריה ראייה, וזה אותיות ראה. זה כנגד הראה. כשהראות צלולות, אז אתה יכול לקרוא טוב, ולהבין, וזה ידוע, הקורונה הזה ברמינן, איפה זה הולך לראה? אז אנחנו כעת, השבת נקרא, לעזרת השם, יהיה רפואה לכולם, לראות. שיהיו צלולות, יהיו נקיות, לא יהיה חס ושלום, שרחה בראה או איזה מחלה. אז זה אחר כך. אחר כך יש לך את הבטן ואת כובד, שזה שם המעיים בני מעיים, שם היה מזבח הנחושת. מזבח הנחושת, שם היו מקריבים את הקורבנות, קורבן התמיד של שחר, קורבן התמיד של הערב, ובלילה מה היו עושים? איברים ופדרים, כל החרב והדם והמעיים היו שורפים על המזבח, שם היו שורפים. זה היה אש תמיד תוקטר על המזבח, לא תוקד על המזבח, לא תכבה. זה, אחר כך הרגליים מהם, שם יש פירוט גם כן, לא נאריך בזה, זה האדנים. היה אדנים שעליהם היו יושבים, עכשיו היה גם פרוכת שבין זה לזה, ידוע לאדם בבטן, השם ישמור שלא נדע, תדעו, תשאל, לא עליכם, בחדר ניתוח, יגיד לך הרופא, שהם, אחד הדברים שהם שמים את המסכה, כדי לא לקבל כיוצא, שהם פותחים את הבטן, בפנים 50 מעלות חום.
עד 60. הקיבה, המעיים, ויוצא מזה עדים וריח נורא. יש בחדר ניתוח משהו זוועתי. כך אמר לי הרופא. אז אם הם פותחים בטן, זה קשה מאוד. עכשיו, הגמרא אומרת, כדי שהעדים של הבטן, והאוכל שאתה אוכל, שותה ערק, אוכל זה, במורים, מה הוא לא אוכל? עולם ומלואו, בולע מסעדה שלמה. עכשיו, הכל בפנים, זה מתבשל. תאר לך, אם זה עולה ללב או עולה לריאות, מקלקל אותם. מה עשה הבורא השתבח שמו? יש תרפש. זה מסך, תראה, במסכת חולין מובא שם לגבי הבהמה, שתרפש מסך שהוא הולך באלכסון. הוא מתחיל פה, בגובה, מתחת למפתח הלב, ויורד באלכסון עד הקיבה, עד למטה, כדי לחסות על זה. וזה אותם את ה... זה להבדיל הפרוכת שהייתה מפסיקה בין הקודש ובין קודש הקודשים. אז הכל, כל המשכן נמצא אצלנו בגוף. זה ושכנתי בתוכם. השם יתברך, יזכה אותנו שנזכה, שנעשה רצונו כרצונו. רק כדאי, אנחנו נעשה פתיחת האחד, אבל לא להתקרב. כמה שיותר לשמור מרחק, זכו למצוות, ושבזכות זה הלימוד, יהיה רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, ויסיר את החולי מעל כולם. בכבוד.